איך מוודאים שתקבלי את מה שמגיע לה מהרכוש, מהנכסים? איך דואגים שתקבלי דמי מזונות שישמרו על החיים שלך ושל הילדים? איך מוודאים שהוא יהיה בקשר איתם ויקח אחריות על חלקו כאבא? איך מטפלים בעניינים כספיים, אם יש הכנסה יפה ואם יש הלוואות, חובות, שעבודים וכן הלאה? איך נזהרים מטעויות קריטיות שעלולות לעלות לך ביוקר? כי את יודעת עם מי התחתן, אבל לא בטוח שאת יודעת ממי את הולכת להתגרש. אנשים משתנים כשצריך להילחם, ואולי אפשר לקשר בטוב ולא צריך להילחם. היי, אני עורך דין פאבל קריצ'בסקי, ואני עוזר לנשים לקבל את מה שמגיע להן בגירושין, להסדיר את נושא הרכוש והכספים בצורה הוגנת שתפצה אותן על כל ההשקעה בבית, בילדים ובחיים בכלל, וכן שתסייע להן להימנע מטעויות קריטיות מול בן הזוג או בן הזוג לשעבר, ולבסוף להתחיל פרק חדש בצורה פתוחה, שקטה ויציבה. רוצה לקבוע איתי פגישה שבה נבין מה המקרה הספציפי שלך, ונבנה עבורך תוכנית מסודרת לסיים את זה בצורה הכי טובה בשבילך. השאירי את הפרטים למטה ונדבר בהקדם.